אני שומע מפה? כן, אני שומעת. אני מצלמת אותך. הם ינו או שלא? עכשיו לא. איתי, מזל טוב מסבא. מסבא רובן, לך ולכל המשפחה. סבא מאחל לכם כל טוב. פסח כשר ושמח. הראש. תשמע, אני מחכה לזה, אני חשבתי שישב לכרסה ופתאום אני קם ואני אז על יד הכרסה, אז אמרתי, איך זה יכול להיות שהכרסה לא זז ואני נפל? אם לא נפלתי, אני רוצה להגיד לך את האמת, אני לא יודע מאיזה זכות האנשים מצלמים אותי על הטרקטור, מצלמים אותי, מה פתאום, מה, בלי רשות? מה, נכון? איזה יופי, יופי, יופי. אבל אני יודע שמהחקלאות שעץ הזית יש לי, לא מדובר שראיתי עצר 150 שנה, 180. אולי תסבירי לי איך אני עבדתי פה 70 שנה? זהו, אולי אתה תסביר לנו. לא, אני לא אבוא למעלה משום שאני אהיה על העיר. מזמור חנוכה למזבח. אז בסדר, עוד חודשיים הוא לא הוא מדבר, הוא עונה לך, את מדברת, הוא עונה. כן, אני לא נשאר. אתה יכול חצי שעה.